שבת, הפעם קריאת ים סוף, פרשת בשלח, שירת הים, שירת משה, שירת מרים, שירת כולם בערך, אנחנו תכף נגיע לעניין הזה. כמובן המשורר הדגול, הרב יצחק גבאי, מה שלומך? שבת שלום. שבת שלום, כרגיל איתי, לא עוזב אותי לנצח. נמצאים איתנו סביב שולחן השבת, רמי שביט, מנכ"ל המשביר לצנחן, שלום בשבת שלום, ערב טוב. שבת שלום. והזמר, המלחין, היוצר, איך נתנו לו בכלל להיכנס לפה, שלומי שבת. שבת שלום. חייב שאלה. עם כל הכבוד וזה שאתה אוהב את השבת והכל, לא יכולת להיות יותר מקורי להציל לעצמך שם משפחה אחר? כאילו, דווקא שבת. האמת שזה כיף, בדיעבד, השם משפחה הזו. בשנים האחרות שהתקרבתי לבורא עולם, פתאום אני רואה, וואלה, זכיתי לשם משפחה מדהים. איזה שם. איזה שם. יש לו הרבה הרבה עניינים, ואנחנו תכף... זה עליית ספרד, לא? טורקיה. טורקיה. אנחנו עוד נגיע לעניין הזה ולמשפחה והכל, אבל כמה מילים ככה על הפרשה. בעצם עם ישראל עכשיו בורח מפרעו, אחרי 10 מכות שהנחית הקדוש ברוך הוא על המצרים. משה מוציא את העם ישראל מעבדות של 400 שנה לחירות ביום אחד, כולם קמים, אורזים את המזוודות, יוצאים, מגיעים לים סוף ונעצרים. ומשה אומר להם, קדימה, תעברו. מסתכלים אחד על השני, מה תעברו? זה ים, אי אפשר, זה, אנחנו פה עם צון וילדים, וזה, איך נעשה את זה? אף אחד לא זז. משה עם הידיים ככה באוויר, אף אחד לא זז. בא אחד, נחשון בן אבינדב, קם ואומר, משה אמר, משה הוציא אותנו מעבדות לחירות, קדוש ברוך הוא והוא, זה ככה. הוא פה עם הידיים למעלה, אני הולך. והתחיל ללכת. ונכנס לתוך הים, והמים מגיעים לו לפה, וכולם מסתכלים, וואי, מה הוא עושה, מה הוא עושה? ולאט לאט פתאום, איך שהמים מגיעים לו לפה, ממשיך ללכת, המים מתחילים לרדת. ויורדים עוד, ויורדים, והוא ממשיך ללכת. והמים יורדים, מגיעים לרצפה, ופתאום נפתח שביל, והשביל מתרחב, ועם ישראל עד לאירוע, עוד אחד מהניסים המדהימים. משה מסתכל עליו ואומר, זה עם ישראל שלי, כפרה עליו, איזה יופי. ואנחנו לומדים עד היום שבעצם מהזרע שלו יוצא דוד המלך, ומשם אחר כך גם המשיח והכל, ועד לימינו אנו. כבוד הרב, מה זה העניין הזה של שירה? יש זמירות, יש שירה, יש שיר, מה העניין הזה של שירה? למעשה שבת נקראת שבת שירה. למה? מכיוון ששירת הים, כתוב שכאשר נבקע ים, נקרא ים, אז משה רבנו כתוב, אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת, אז הם באו ושרו. כתוב שגם מרים שרה, הם שרו שם, כולם ביחד שרו. לכן זה נקרא שבת שירה, זכר לשירה הזו. מה המשמעות של שירה, כמו ששאלת? אז בעצם אנחנו מוצאים הרבה הרבה שירות, אם זה בתנ"ך, שירת האזין ושירת דבורה, ואם זה בכל המערכת היהודית נקרא לזה, הרי אנחנו נמצאים בט"ו בשבט, אתה יודע ששבת זה שבת ט"ו בשבט? שבת ט"ו בשבט, חבל לך על הזמן, איפה הרימונים? כן, אז מה, אמרתי להם בהפקה, אני אומר לך, אני אפטר מישהו היום. על מה שרים? על מה משבחים בעצם בט"ו בשבט? זה ראש שנה לאילנות. פירות, דברים. יש, שלמה המלך כתב, יש לך הזדהות עם השם, פרק שנקרא פרק שירה. זה שירת היקום, שירת הבריאה, שירת הצומח, שירת החי. אתה לא סתם מציין את העניין הזה, תרשה לי שאני קוטע אותך. חבוד. בתוך העניין הזה, אומר רבי אליעזר בספרו פרקי דרבי אליעזר, שכל העוסק בפרק שירה בכל יום, אני מעיד עליו שהוא בן העולם הבא. הארי הקדוש אומר, גודל מעלת אמירת פרק שירה, שירת הבריאה מיוחס לדוד המלך ולשלמה המלך, בנו, עליו השלום, הוא מסוגל לפרנסה ולרפואה ולהצלה מכל רע. יש קשר בין הדברים? כן. מה שאתה אמרת? אז בוא נסביר לך, מה המשמעות של שירה בעצם? הרי שם זה יש כל שלמה המלך, או דוד המלך, זה מחלוקת למי זה מיוחס, גילו את הסוד מה כל בריאה, מה כל יצור ביקום משורר. איזה פסוק מהתנ"ך, זאת השירה שלו. הצפרדים כל הזמן מקרקרים. מה הם אומרים? נכון. מה השמיים מספרים כבוד כל? מה הם אומרים? אז יש שם כתוב בפרק שירה את כל הדברים הללו. ולמעשה יש לנו עוד שירה, שירת המלאכים. יש לנו את שירת הלוויים. מה המשמעות של שירה? מה? כותב המהר"ל מפראג, המהר"ל מפראג, זה שידוע לנו מהסיפור עם הגולם. המהר"ל מפראג, היית בקבר שלו? בטח. המהר"ל מפראג כותב, אני עוד לא יצאתי מהארץ, אני עוד לא יודע. כן, ברוך השם, עוד דוס מבני ברק. וכותב המהר"ל שכל פעם שאנחנו מוצאים את המשמעות של שירה, זה תמיד מבטא שלמות. הנה לדוגמה שירת הים. עם ישראל, וזה תכף כשנדבר על קריאת הים, על המשמעות, מה שקרה שם,
עם ישראל מגיע לשלמות אדירה. כתוב שראתה שפחה על הים, אפילו אחת שבדרגה הרוחנית הפחותה ביותר, מה שלא ראה יחזקאל, שהיה אחד מהנביאים במעשה מרכבה. זאת אומרת, הייתה כאן התגלות רוחנית עצומה, עם ישראל הגיע לשלמות, זה לא סתם התפרצות של שמחה שמתבטאת בשירה, שעם ישראל תופס את הגיטרה ומתחיל לנגן. אלא זה שלמות, פשוט מאוד, הם הגיעו לשלמות. וגם כן הבריאה, כאשר הבריאה משוררת, פרק שירה. מתי הבריאה שרה? מה המשמעות של השירה? זה לא שהצפרדה עכשיו באמת שר את הפסוקים, הוא עושה קווה קווה, כאילו, מה השיר? אז אומרים המפרשים שהבריאה, מכיוון שכל העולם כולו נוצר כדי לשרת את האדם, והאדם את אלוקיו, זה הכל כסדר, דומם את הצומח חי, מדבר, והאדם נזר הבריאה. נכון. ממילא, כאשר הבריאה מגיעה לשלמות שלה, זאת השירה שלה. הבריאה מגיעה לשלמות. הלוויים בבית המקדש, אין לך שלמות גדולה מזאת. והמלאכים, למה הם נוצרו? אומר לך בתור לוי, אין שלמות יותר גדולה. ולמה המלאכים נוצרו? יש לנו מלאכים, שרפים, אופנים, חיות הקודש, מי שראה בתפילה, קדוש, קדוש, הם אומרים, והאופנים אומרים, מה, כתוב שיש כאלו ששרפים זה נקרא, מה זה שרפים? שהם אומרים את השירה שלהם ונשרפים. זאת אומרת, כל תכלית היצירה שלהם זה כדי לומר שירה. ממילא כשהם אומרים את השירה, אז הם הגיעו לתכלית לשלמות שלהם. נכון. שירה מבטאת שלמות. וואי, עוד פעם אתה סוגר לי מעגלים בראש, תודה רבה לך. רמי שביט, מנכ"ל המשביר לצרכן. תשמע, אי אפשר להתעלם מהעובדה שהמותג הזה, המשביר לצרכן, היה די על הפנים, עד שנכנסת לשם, עשית סדר. איפה, מה הסוד שלך? אני מרגיש שליח לצורך העניין, אם זה על שולחן שבת, אז זה מתאים אולי. הצלחתי, החברה פשטה הרגל בשנת 2002, אני נקראתי לדגל, רכשתי את החברה ב-2003, ולמעשה אספתי את האנשים, את העובדים, את הספקים, את בעלי הנכסים, ורתמתי אותם להצלת המשביר או להקמה של מחדש, משביר הצרכן החדש לצורך העניין, זה הרעיון שלי, ולמעשה גיבשתי סביבי אנשים טובים שבסוף הדבר לקחו את הדבר הזה, חצו את הנהר, חצו את ים סוף מחדש, זה היה תהליך מאוד ארוך, תהליך קשה, בניגוד לכל ההיגיון כלכלי, גם היגיון כלכלי לא היה בו. למה? כי הייתה השקעה באפיקים לא... תראה, משביר הצרכן, כמו שאתה אומר, נתפס ישן, נתפס זקן והכל, מה פתאום, בית קולבו, גם בעולם, הנושא הזה שבתי קולבו הוא דבר שעובר בחינה מחדש. אנחנו הצלחנו לטוף אותו מחדש, צמצמנו, התייעלנו, שינינו את המודל העסקי, והיום ברוך השם, זה עסק כלכלי ורווחי מאוד. ברוך השם, קראתם את ים סוף, אבל עדיין, מה הקשר שלך לשבת? אתם סגורים בשבת? אני סגרתי את הרשת בשבת, וגם שרכשנו את חברת ניופארם, את חברת הדרקסטור השנייה, גם אותה סגרתי בשבת. למה? אני אדם, אני חילוני, אני מכבד אתכם, אני שם כיפה על הראש היום, אבל אני אדם חילוני לגמרי, אני שומר עד כמה שאפשר, לא שומר שבת, אבל שומר מצוות. הסיפור של השבת בא מבית אב, כאילו, מהבית, לשמור שבת אצלי, מבחינתי, זה שבמבחינה כלכלית אין ברכה בשבת. אז התחיל מי שאין ברכה בשבת. בתחילת הדרך שהתחלנו, שהפעלנו את הרשת בשבת, למעשה הייתה בעיה של תזרים מזומנים, של קושי קיומי. אבל שלרגע התאזנו טיפה, ראינו את האור בקצה המנהרה, קיבלתי החלטה לסגור בשבת, ואני יכול לספר לכם כאן סוד, שמאותו רגע שסגרנו את הרשת בשבת, הרשת התחילה להרוויח כסף. אז שאני מספר את זה בקהילה שלנו לצורך העניין, יש כאלה שמרימים גבה ויש כאלה שאני לא יודע אם מעתיקים, אבל בוא נגיד שאיזושהי בשורה כזאת של... שיעתיקו, אתה יודע מה? שיעתיקו ושישמרו שבת, וזה מדהים לראות באמת עסקים שנסגרים בשבת, פתאום מתחילים לפרוח, זה הוכחה ניצחת בעצם לניצחון הזה של השבת. אבל ההנהגה הזאת של יום מנוחה בשבוע לא היה עד מתן תורה, לא היה. זאת אומרת, היו עבדים, כמו שהיינו במצרים. הקשיבות באה באמת מהעובדים. העובדים שכולם בני משפחה ואנשים שרוצים להיות עם המשפחה שלהם. העסקה בשבת, דרך אגב, מלווה בתגמול יותר גבוה, ובדרך כלל מי שעובד בשבת זה מי שאין לו, לצורך העניין, כדי לשפר את המצב הכלכלי שלו, נותנים 150%, אני נתתי 200%, אבל בשלב מסוים הגעתי למסקנה שזה גם פוגע במרקם המשפחתי, בן אדם שלא בא מאושר לעבודה, הרי נותנים יום חופש, אז הוא לוקח יום חופש באמצע שבוע, אז הוא עושה סידורים, הוא לא רואה את המשפחה שלו, הילדים בבתי ספר, האישה עובדת. דרך אגב, המדהים הוא שבניופר הם הרוקחים, למשל, יש מהמגזר הערבי, הרבה מאוד
אנשים שהתלוננו, מה פתאום אתה סוגר? אנחנו לא, בטח לא דתיים, ואנחנו לא מעניין אותנו שבת. והיום בדיעבד הם באים ומודים לי לצורך העניין, שיש להם יום חופשי, כי הם חיים במדינת ישראל, ומדינת ישראל שבת זה היום המנוחה, והיום הם מודים לי שיש להם את חיי המשפחה. זה לא יאמן, אנחנו המצאנו את זה, אנחנו, אתה מבין? כתוב שזה שבת, זה מתנה לעם ישראל. הם מגיעים וכאילו מנסים קצת לגנוב את האור. את האור של שבת ששלומי מדבר עליו בשיר שלו. כן, אני איתך, שלומי. קודם כל, איך זה להסתובב עם שם משפחה כזה? האמת שזה כיף, מה אני אגיד לך? אני מרגיש כזה קדוש כזה. כן, ממש זכות. ממש זכות. זה אחריות. זה קידוש השם כזה. אתה, קודם כל, יוצא לך דיסק חדש. כן. שיהיה בהצלחה בעזרת השם. תודה רבה. ואני חושב כבשת כל יעד אפשרי. קיסריה וחוץ לארץ, ומה היה היעד הבא שלך? מה החלום שלך? האמת היא שהיה לי חלום להגיע לקיסריה. הקשמת אותו כבר, די. זהו, אני בא מבית, אתה יודע, אני חונכתי על פשטות, ואני, אתה יודע, אני מסתפק בזה. תשמע, אתה צריך להיות זמר, אם אתה שואל אותי. יש לך כישרון. תודה. ואתה יודע, אני מהסוג הזה שלא היה לו קל. אני לא איש של פרוטקציות, והכל, אתה יודע, עבודה קשה, לא, ברור שעבודה קשה, אין קיצורי דרך. כן, אני היה לי הופעות פעם בשבוע, רק שזה היה ביום שישי, לפני 12 שנה, הייתי מופיע במועדונים, ואתה יודע, רק ביום שישי היינו מופיעים. וראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שבת, לא היה לי הופעות. אני יום אחד, מה זה התייאשתי? אמרתי, אני לא מופיע יותר יום שישי. ובעצם, לא הופעתי כל השבוע. וההמשך... ההמשך שלו כבר עשה את שלו. השתבח שמו. תשמע, אני אגיד לך את האמת, גם אני הופעתי בימי שישי. ואני חושב שאחד הדברים הכי נוראים בעניין הזה, זה עוד לעשות קידוש, לאכול מהר, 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 ולצאת לעבוד. זה איסורים. אני לא מדבר איתך על הברכה, או יש כאלה אומרים אין ברכה מהכסף, אני לא מדבר על זה. אני מגיל אותי לעבוד ביום שישי. התחושה הזאת, עזוב אותי מהכסף. אני יכול להופיע בחינם. לגמרי. אז מה מותר? לא. לא יודע, דוחה אותי כל הקטע הזה של יום שישי, לנסוע, לחנות, שתיינים, אני נעלב. כן, ואנשים בסיגריות, זה לא שייך. מכל הבחינות, אתה רואה את זה. יש את אלה שמפסיקים לעבוד בשבת ומחכים. נו, איפה הכסף? כן, כן. הבחור הזה כנראה לא עשה את זה בדרך הזאת, הוא כנראה, הוא הפסיק בשבת מפה, לא מפה. נכון, בדיוק. ואז ברוך השם, אתה יודע. לא רק זה. כתוב גם לא, גם לא, לא הבהמה שלך, ולא העובד שלך, ולא אחותך, ולא אמא שלך, אף אחד לא עובד בשבת. הבעיה הייתה זה להעסיק את העובדים. הבעיה שלי הייתה, זה העסקת העובדים, פחות אני. לא הסתכלתי עליי. בדיוק. לצורך העניין, אם אני רוצה, אני עובד, אם אני לא עובד, כל יכול מלון. זה העניין, מה שהפריע לי להעסיק את העובדים בשבת. בדיוק. כי יש אנשים שלצורך העניין, בשבת יש להם את השבת שלהם, והם מעסיקים עובדים, כאילו לא אכפת. בדיוק. מה שהפריע לי יום שישי, אחר אגב, שסגרנו את כל הרשת בשבת, התלבטנו לגבי סניף אחד באילת, כי אילת ידועה כזאת הפריצות, אני לא יודע איך נקרא לה. ושישי שבת זה הפדיון הכי גבוה, ולסגור את ניפר בשבת על הטיילת, זה היה התלבטות קשה. ומה שהפיל לי את האסימון זה שביום שישי, ב-12 בלילה, טיילתי שם בסוף שבוע, ונכנסתי לחנות להגיד שבת שלום, ונעצרתי, ולא יצאו לי המילים. אמרתי לאשתי, מה אני אגיד לעובדת עכשיו? שהיא מרוויחה 20-30 שקל בשעה, שבת שלום, 12 בלילה, עד 1 בלילה צריכה לעבוד, צאתי החוצה, ועשיתי הטלפון המתבקש, אין, גם אילת לו, כל הרשת סגורה בשבת עד יום כיפור, וברוך השם. אני חייב לתת עוד דוגמה, אותו דבר גם לגבי תרומות. גם כן, התרומה, תלוי מאיפה אתה תורם אותה, מפה או מכאן. נכון. יש כאלה גם כן תורמים בשביל לקבל בחזרה. בדיוק. וברור שהוא יותר פיקח מאיתנו. בוחן לב וכליות. כן, בדיוק. וזה חשוב. זה ממש נכון. חשוב לתרום מכאן. בטח, לא, שאתה שלם משני המקומות. יש כאלה שמנצלים את זה בצורה לא יפה. נכון, אנחנו מכירים בצינה בשקט. לפני שאנחנו ממשיכים את השיחה המעניינת הזאת, אני רוצה להזכיר לכם ספרי תהילים, לא לשכוח. אל תמציאו לי תירוצים, אין לי, שכחתי, ונקמה לי הנעל ספורט, לא ערפל בקיטבג. ספר תהילים צריך להיות בכל בית יהודי, תביאו אותו עכשיו, כי בסוף התוכנית כולנו פותחים ביחד, קוראים ביחד כולם פרק, שהרב זמיר כהן יפרש לנו אותו אחר כך.
וכמובן, יש לנו גם חידון, אנחנו חייבים לכם גם תשובה מהשבוע שעבר, ויש לנו גם חידה לשבוע הבא, אנחנו נגיע לחידה בסוף התוכנית, וגם כמובן לפתרון. אני רק רוצה להגיד לכם, שהפעם, למי שיענה או תענה נכון על התשובה, יש פה משהו שאני חייב להגיד לכם, ידהים אותי. זה נקרא מנורת שבת. איך קראת, איך הם קוראים לזה? שבס למפ. שבס למפ. אוקיי, עכשיו, מה יפה פה? אתה בשבת, אתה מדליק את זה, לפני השבת אתה כבר תוקע את זה בחשמל, אתה מדליק את זה, ואז אם בא לך לקרוא ספר, בא לך לקרוא מהבעל שלך נרדם אחרי סעודת שבת, הופ, את מסובבת, או אתה מסובב, ויש לך אור, ולא הדלקת את האור. לא מדהים? אני חייב להגיד, המתנה היא קשרה לשבת, והיא מתנת אבי מוצרי חשמל, והחנות נמצאת ממש כאן בבני ברק. האמת, באמת המצאה יפה, פשוטה, איך לא חשבו על זה קודם? כל הכבוד, באמת. אני רוצה לחזור אליך, אבי. רמי, רמי, למה אבי? אבי זה מוצרי חשמל. אתה יודע מה? הנה לך, אתגר. זה גם יכול להיות במגזר היהודי, במגזר, לא היהודי, במגזר החילוני לצורך העניין. כן, זה נוח, זה פטנט יפה, נוח, באמת יפה. אפשר להתאמץ. אני חייב לשאול אותך מאיפה החיבור הזה לשבת. מה קרה לך שאמרת לעצמך, כאילו, כי זה כמו ששלומי אומר, זה לא מקום שבא רק מההיגיון. זה מקום שבא לך מ... זה בא, את האמת, זה בא מהעובדים, זה לא בא מהשבת. אתה מבית מסורתי? כן, אבל זה לא בא משם. זה בא באמת בכנות מהקטע של להסיק את העובדים בשבת. זה לא בא מהקטע שלי שאני... השבת היא לצורך העניין. האור, למרות שאני... אתה התחלת לשמור? בשבת והכל... אני לא שומר שבת. אתה לא שומר שבת. אני לצורך העניין מברך בשבת. הילדים שלי יושבים, יושבים שולחן, מקדשים את השבת יותר מאשר בית אב ממוצע רגיל. אבל מה שבעיניי החשוב ביותר זה העובדים שלי, שהם לא עבדו עבורי בשבת, ושההכנסה הזאת, תוספת הכנסה הזאת, זה לא מה שהעניין, זה לא מה ששמר על החברה. אני מתאר לעצמי. כבוד הרב, אני רוצה לפנות אליך עכשיו. יש את עין בית של שמות השם בפרשה הזאת. קודם כל תסביר לי מה זה העניין הזה, ותגיד לי אם יש... באמת, אנשים מסתובבים עם כל מיני שמות, חושבים שהם משחקים אותה קבלה וזה. יש לזה תוקף? אז בואי נסביר לך, זה נושא מאוד מאוד קשה, כי אתה יודע, להתחיל פה לעשות שעוריות ולהגיד בוא נכל המיסטיקה זה שום דבר. לא, המיסטיקה בטוח שיש בה, אבל... אז בואי אני אגיד לך באמת מה הפרופורציה של הדברים. יש המון המון מסחרה. כל הטבעות האלו, לדוגמה, ראיתי שלאחרונה יצאה טבעת עם כל עין בית שמות עליה. אז קודם כל בואי נסביר לך מה זה נקרא בכלל עין בית שמות. שמעתם על זה? עין בית שמות, עין בית שמות הקודש. כן, 72 שמות הקודש. כתוב שהכהן הגדול היה נכנס ביום הכיפורים לקודש הקודשים, ושם הוא היה אומר, כתוב, וכאשר שם המפורש יוצא מפי כהן גדול בקדושה ותרה, זה חלק מהתפילה של יום כיפורים. כל העם היו נופלים על פניהם ומשתחווים ואומרים, ברוך שם כבוד מלכותו, זה היה כשכל בית הכנסת משתחווה לרצפה. מה שקורה ביום כיפור. כן. בתוך קודש הקודשים היה הכהן הגדול אומר את השם הזה של 72 אותיות. מה זאת אומרת? 72 שמות, לא 72 אותיות, וזה רמוז בפסוק, וישא, הפסוק הבא זה מתחיל במילה ויבוא, פסוק לאחר מכן וית. ויסע, כל הפסוקים שמדברים לפני קריאת ים סוף, מה התרחש, ואם תפוס את הפסוקים בסדר מסוים, אז זוהר הקדוש מגלה את הסדר הזה, ונחתוך אותם ככה, שלוש שלוש, כן, וכל שם זה שלוש אותיות, ואז אנחנו מקבלים את השם של עין בית שמות הקודש. ביחד אנחנו מגיעים ל-216 מילי, אותיות, 72 שמות. כל שם בין שלוש אותיות, וזה השם שכותבים הראשונים, הרמב"ן ועוד, שהיה אפשר על פיו להחיות מתים. זאת אומרת, אם אנחנו מדברים על קבלה מעשית, וכל הרפואה שהמקובלים הגדולים, אני אומר לך על הדורות הקודמים, היו מתעסקים בקבלה מעשית, ועל פי שמות הקודש היו יכולים לפעול דברים, זה על פי הריכוז בעיקר בשמות האלו. יש גם כן שם של מבית אותיות, שזה על הבקוח. כן. שם 32 אותיות, זה המקור, זה השם החזק ביותר. אגב, למה זה מוזכר דווקא בפרשה שלנו? אז יש אחד מגדולי המקובלים, זה נקרא רמד ואלי. יש כזה ספר, רבי משה דוד ואלי, אז קצת מושגים קבלים להיכנס לעומק. אז הוא אומר שבכל פרשה מוזכרים שמות הקודש שנצרכים לפעולת הניסים שכתובים בפרשה. עכשיו כאן... מה, עוד פעם, בכל פרשה יש את השמות הקודש שנצרכים כדי באמת לפעול את הניסים שכתובים בפרשה. בכל פרשה יש... כל פרשה יש שמות קודש מסוימים. הבנתי. עכשיו, למה כאן לפרשת בשלח זה השם החזק ביותר, שם של עין בית אותיות? מכיוון שכאן אנחנו לפני קריאת ים סוף, הנס הזה הוא נס גדול ביותר כמעט שנעשה על ידי אדם. ולא רק זה, אלא זה הנס הגדול ביותר שכל הניסים שלאחר מכן מעמד הר סיני והכל מגולם בו. כי בלי זה עם ישראל היו חס שלום אבדון, המצרים אחריהם.
נכון. אז פה תמון כל הכוח של כל הניסים הבאים. לכן צריך לפה כוח חזק, וזה השם עם בית אותיות. מה זה השם הזה? עכשיו, יש הרבה מיסטיקה, שאמרתי, כמו שאמרת, שרשראות עם כל מיני סמלים, ויש לזה שמות. אתה רואה, יש שם מסוים שמועיל לאהבה. שם מסוים שמועיל לזיווג, לפרנסה, כל מיני שמות כאלו. עכשיו, סתם דבר שחשוב לדעת, ואולי זה יעשה שעוריה, אבל אני לא מפחד מאף אחד, אתה יודע, אנחנו פה לא מפחדים מאף אחד. כותבים המקובלים, וזה כתוב בארי הקדוש. אתה לא תוכל ללכת ברבי עקיבא בסוף. ברבי עקיבא אני כן יכול ללכת. יש מקומות אחרים שאני לא יכול ללכת, אין לי בעיה. אתה לא יוצא, אמרת. בארץ, כן, אין בעיה. וכתוב שם, לפני הפסוקים הללו של ויסה ויבא ויית, כתוב את שם יוד כבבקה, ומיד לאחר מכן גם כן שם יוד כבבקה. שם אות יוד, אות ה, אות ו, אות ה. אומרים המקובלים, להשתמש בשמות האלו, לא רק שזה איסור אם לא מזכירים את שם יוד כבבקה, אלא אין שום אפשרות לפעול פעולה כלשהי בשמות הללו בלי שמזכירים לפניכם את שם הוויה. שמעתם את זה? לצורך העניין. שמעתם את זה? זה חזק מאוד, זה חשוב מאוד. אז אלו שיש להם את הטבעות האלו, אין שם יוד כבבקה. אין, וגם אם כן, צריך להתרכז קודם כל להבין, להמשיך שפע, זה נקרא מקובלים קוטעים, זה דברים שאנחנו לא מבינים, אבל להבין את המושג. להמשיך שפע משם הוויה אל השמות הללו. ברגע שאנחנו בלי שם יוד כבבקה מנסים, תפסים את השמות האלו עם יוד היקף, או חף, היטף, כל השמות הללו, שום דבר. מילים, אין לזה משמעות. מילים פשוטות ממש, בלי משמעות. שלומי, קודם כל, אחותך, לאה, שבת, גם לא יכולה להיות מקורית, לעבר עם שם משפחה, שהוא, לא, סתם. היא מתחזקת גם כן, נכון? מאוד. יש איזשהו רקע מסורתי אצלכם, או שזה אתם באים מבית חילוני? המסורת באה בעצם מהסבים, מהסבא, מצד אבא, כי אבא שלי ואמא שלי לא יודע איך אבא שלי לא... לא, זה ככה, גם ההורים שלי ככה. באמת? כן. לא, כי הסבים שלי הם היו, אתה יודע, הם פייטנים כאלה ו... אין, כמעט כל אדם מוצא וזה מפליא. אתה שואל אותו, תגיד לי, מי היה אבא שלך? אבא שלי, ומי היה הסבא שלך? הסבא שלי היה רב במרוקו, היה רב... אתה יודע איך זה עובד? הסבא הוא שומר תורה ומצוות, הבן שומר מסורת, אז זה כבר שומר משקל, אתה יודע. שהוא התמרד, אתה יודע, זה דרך להתמרד, אז הייתה. כן, כן, והיה דור שהתמרד ממש. ההורים שלנו. כן, ההורים שלנו היו בטוחים שהדת... שהיה דור המתפרד, כן. היו בטוחים שהדת זה משהו ארכאי ולא שייך למודרניזציה. גם הם היו בעלייה, לא? הם היו גם בעלייה. לצורך העניין, אז הם צריכים לבוא לכאן, הסתירו, לא הסתירו. כן. אז אנחנו לא קיבלנו סוג של מתמרדים, אבל כנראה גילינו את האמת, אתה יודע. יש איזה שיר שאתה יכול להביא ככה... מה אתה מחייך? מה אני רואה אותך? יכול להביא איזה שיר... טוב, אני לא יכול להתעלם מזה, אתה כתבת שיר יפהפה. בואי ונדליק נרות, זה נקרא? כן. אפרופו כתבת, אני יודע מי שכתבה את זה, זו אחותי לאה. ומי לחין את זה? זה יפה, היא, לאה. כן, אני זכיתי באחות מאוד מאוד מוכשרת. זה ככה זה. והיא כתבה את השיר על הנשמה בעצם. זה נורא מוזר, השיר הזה כזה התפרסם עכשיו. והעולם החילוני לא מזהה שזה מדבר על הנשמה. כי זה כאילו שיר לאישה. כן. מה אכפת להם? הכי קל להם. הם רואים משהו, יש על... ודווקא עולם הדתי ישר זיהה שזה מדובר על הנשמה בעצם. כי אנחנו באיזשהו געגוע, מאז שאנחנו פה חיים בעולם הזה, באיזשהו געגוע להתחבר. נכון. רגע, יש מצב שהנשמה עוזבת בשישי שבת את זה? הפוך. מגיעה נשמה יתרה. הבנתי. נשמה נוספת מגיעה. ועליה אתה מדבר בשיר שלך. כן. אני יודע, לא, אני יודע, רק שאני לא יודע להסביר כמוך. רגע, לפני כן אני חייב לשאול אותך שאלה, למה לא היית בחוץ לארץ? אותך שואלים. אותי? למה לא היית איפה בחוץ לארץ? כי לפי החליפה נראה לי שאתה רק בחול כל הזמן. למה לא נסעת? מאיזה סיבה? טכנית. טכנית כלכלית כאילו? לא, אין לי מה לחפש שם בינתיים. לא מטרים אותו. אני צריך להטרים, שיתרים, אז נשלחו אותו. לא, דיברת על הקבר בפראג. עוד לא, עוד לא יצאתי, כן. אומן, וזה לא מעניין. אני צעיר, יש לך, אתה היית באומן, לא? עם הבן שלך? אני הייתי באומן עם הבן שלי. נו, מה, איך היה? אני והבן שלי, זה אני והבן שלי לפני אומן, וזה אני והבן שלי אחרי אומן. אתה צוחק עליי? לא צוחק בכלל. בן כמה הוא? הוא בן 23. שיהיה בריא. והוא... בלי הרע, השתבח שם, הוא גם כן כוכב חדש עכשיו, הוא זמר מאוד מאוד מצליח. אני חייב לספר לך משהו שאני נסעתי לאומן עם הבן שלי. הבן שלי זה למעשה חבר שלי. אנחנו חברים, כל החיים היינו חברים.
וחזרנו עם אומן, גם הוא מרגיש בן וגם אני מרגיש אבא. אני פעם ראשונה בעצם מרגיש אבא רק בגיל, כשהוא בן 23, לא יודע, אל תשאל אותי, אין לי הסבר. כשהוא קורא לי אבא אחרי אומן, זה, הוא קורא לי אבא, אבא מפה. ולפני כן היינו סתם חברים כאלה, מטופשים, סתם, מה נשמע, אחי, לא אחי, כן דוד שלי, לא דוד שלי, כל השטויות האלה. וואי, וואי, הוא מדבר עליי, הוא מדבר עליי, הוא מסתכל עליי פה, לכאן, הוא לא מסתכל עליי לעיניים, וזה מדהים, פשוט מדהים. סמררת אותי, בן אדם, איזה כיף, הלוואי שנזכה כולנו למעמד כזה. להיות ככה, מה, עם הבן שלך? במה הדבר? אבל אני ארגן טיסות לאומן בפעם. יש לי חברת תעופה, תקנה חברת תעופה, תשבית אותה בשבת. יש לנו. יש לכם תעופה. היא שבתת בשבת, כולם שרים כיפור. אנחנו יושבים פה עם אנשים, זה קנת, זה הוא בקיסריה. 35,000 איש בשעה 12 בצהריים קוראים את התיקון הכללי. אבל על השנייה, כולם ביחד, אפילו רמזור בוכה. אין, אתה לא יכול לעצור את הדמעות, אני אומר לך. זה לא, זה הכל אמיתי, אני באמת... אני ראיתי, אני עוד לא יצא לי להיות באומן, אבל אני ראיתי כל מיני קטעי וידאו שמגיעים שם. מה זה, התשליך, הנושא הזה של התשליך מסביב לנהר שם, 35,000 יהודים. כולם בלבן. איזה מעמד, איזה יופי. מדהים, מדהים. זה מה שיפה, אני חושב שאחד הדברים הכי יפים ביהדות... למה אפשר לעשות את זה כאן? אי אפשר. כי יש משהו, יש ירושלים, יש מקומות מאוד יפים בארץ. אבל שמה אין, שמה אתה מרגיש יהודי. זה לא סותר. חמישה ימים אני יוצא מהבית, חמישה ימים רצוף, אני רואה רק יהודים, שבת שלום, ולא ראיתי בחורות, ואני... אבל הבנתי שאין שם שום תשתית, שירותים, הכל בונים. אבל זה לא משנה. קודם כל, המשביר לצרכן הרי הולכת לפתח שם את ה... לא, תקשיב, אני בן אדם... זה מדהיג. אני בן אדם של באמת פינוקים וסווידות והכל, ושמה... התקלחתי עם דלי, ולא ראיתי בחורות שם השבוע, זה לא הפריע לי אפילו, ואני שלמה המלך, גם בנושא של האלף. וזה לא הפריע לי, לא התגעגעתי, לא, זה לא היה חסר לי. טוב, כנראה אווירה, אווירה יצרה. ואתה יודע מה זה להתקלח עם דלי? ודלי מים, אני אומר לך, ו... אני זוכר בצבא, זה מה שזה... מאושר, הייתי מאושר שם. זה גם במצבים כאלה, קודם כל יש משהו בלעשות חגים או מועדים בחול, לפעמים אתה מרגיש הרבה יותר יהודי מאשר שם בארץ. וגם יש איזושהי תכונה בעניין הזה של דווקא, תראה, כל כך הרבה יהודים מתקבצים במקום אחד לצורך אירוע מסוים. זה, סליחה שאני עושה השוואה, אבל אצלנו פה בתוכנית, אנחנו קוראים פרק תהילים ביחד, כולם לטובת מטרה שהיא לא גשמית, שהיא לא משהו שאתה יכול לראות בעיניים, אין איזה בעל בית חוץ ממנו. אני חושב שזה כבר מדבר בעד עצמו. ואם אנחנו... לא תעצרו אותי עכשיו, אני אמשיך לדבר ולדבר. אני רוצה לשמוע אותך, שר שלומי. אותנו. אותנו. בשמחה, אני אשמח, יהיה לי את הכבוד ואת העונג. אוקיי. אתה מתופף על השולחן. כן, אני אצופה. אני רוצה קודם כל להרים כוסית. לחיים, לחיים. לחיים, בריאות. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. אמן. לחיים. כן, היין, כן, משהו חזק מאוד, אנחנו ביקשנו סחיטה מיוחדת. את לא מדברת איתי, עברו כבר יומיים, אני לא מכיר את עצמי, את לא מנגנת, את לא מתקרבת אליי, הלכת אל הרוח, נסעת אל מעבר השבת כבר נכנסת, בואי להדליק נרות, בואי לקבל את האור שיורד, תכניסי אותו הביתה, בואי להדליק נרות, בואי לקבל את האור שיורד. אני בלעדייך, אני שם משתקף עולמי, ואם בך פגעתי, אז בטח פגעתי גם בי, יד זה אני, מי זה את, שנינו זה אחד. השבת כבר נכנסת, בואי להדליק נרות, בואי לקבל את האור שיורד, תכניסי אותו הביתה, בואי
אני אומר לך, אתה צריך להיות זמר, אמרתי לך את זה מזמן כבר. איזה יופי של שיר. תודה רבה. האור שיורד, הנשמה. כמה סגולות יש בעניין הזה של, בכלל, של נרות שבת. זה ממש, זה עניין לתוכנית בפני עצמה. שלומי, תודה רבה, התרגש. רגע, מאוד מתאים לך כיפה. תודה. מצוין. תודה רבה, שלומי, שנתת לי את הכבוד לשיר איתך. תודה לשמה גם. כן, אני מסכים איתו, יפה לך כיפה. אני פעם הבאה אבוא עם גיטרה, ואז נדבר על הגיטרה. לא, נדבר על הגיטרה. אתה יודע מה שכיפה תהיה, אחרי זה גיטרה, אני אלמד אותך. תקנה לנו מקום שנוכל לעשות בו, להשאיר בו שירים. יש לי בן שמנגן, אני... אה, יש לך בן, נו, בבקשה. הנה, סידרנו את הסיפור. רמי, ממש ממש תודה רבה לך. תודה רבה לך. החכמנו איתך, ואינשאללה שכל עם ישראל יפעל כמוך. שיהיה שבת שלום, תודה. שבת שלום, תודה רבה. תודה. תודה רבה לרמי, מנכ"ל המשביר לצרכן. היה באמת מרתק לדבר איתו. בינתיים הצטרף אלינו חברנו משכבר הימים, הוותיק הידוע. אבישי, מה שלומך? בסדר. את הכל תקין? כן. איך זה לשבת ליד שלומי שבת? אתה, אבל אתה כנראה עוד לא יודע מי הוא. כן, אם כבר. הוא נותן לנו, כל שבוע נותן לנו וורט, נותן לנו איזה מילה ככה על פרשת שבוע, מפיק מפניני חוכמתו. אממה, הילד הזה, כמו שאתה רואה אותו, הוא אחד הסולנים, הוא האמא הסולן של להקת קינדרלך. אני יודע. אתה יודע, אז למה אתה נותן לי לדבר כל כך הרבה? לא נעים לי. אני רואה אותך כבר עם הגיטרה ביד. בוא נעשה משהו ביחד. בוא. אבישי, אתה מכיר את השיר מלאכי השלום, מלאכי ה... שלום הלחם. אה, ככה הוא מכיר? שלום הלחם קוראים לזה? שלום הלחם, זה על חלה צריך להיות. אוקיי. שלום הלחם, מלאכי השלום, מלאכי עליון. מי מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. שלום הלחם, מלאכי השלום, מלאכי עליון. מי מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. איי, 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 צריך לשלוח את התוכנית הזאת לחול, אני אומר לכם, תענוג, איזה כיף. אבישי, שרת יפה מאוד. אם מישהו פה, איזה מישהו ככה שליווה אותך, מישהו שאתה יודע, הוא יהיה זמר מפורסם עם אחד אולי. בוא ספר לנו מה המילה שלך ככה לפרשת השבוע. טוב, פרשת השבוע שלנו היא פרשת בשלח, ואני רוצה לדבר על נחשון בן עמינדב, שהוא מבחינתי הגיבור של הפרשה. נחשון בן עמינדב מלמד אותנו דבר לא קטן, על מה אמונה גדולה בבורא ועד כמה אנחנו צריכים לדבוק בה. ולמה? כל העם עובד עצות, מצד אחד המצרים, מצד שני ים סוף. נחשון גילה מנהיגות וקפץ לים סוף. הוא לא אמר שצריך לקפוץ, אלא קפץ והראה דוגמה טובה לכל עם ישראל. נכון. הוא לא מפחד, הוא לא מעסס, הוא לא בא בטענות, הוא קפץ למים, כמו שאומרים, הוא לא ראה בעיניים. ורק כשהמים הגיעו לו עד לצוואר, הים נפתח לשניים. וזה מראה שאמונה אמיתית רק יכולה לחולל נס. מאז הפך נחשון בן עמינדב לסמל לחלוציות, וגם סמל לאמונה שלמה בבורא, כמו שאמרתי. והדובדבן שבקצפת, הפרס שלו היה שמנחשון בן עמינדב יצא דוד המלך בשושלת המלוכה. יפה אמרת, יפה נאה דרשת. כבוד הרב, ככה על העניין הזה של אפרופו נחשון, קריאת ים סוף וזה. זאת אומרת, מה אם זה שפע? דווקא קריאת ים סוף. יש פה איזשהו קטע, נכון?
כן, למעשה על פי הקבלה מרבים לדבר על העניין של קריאת ים סוף כהתחברות אל השפע. כדאי שאני באמת נבין מה מדברים כאן, מה הגדלות שמאחורי הדברים. למעשה הקדוש ברוך הוא כשהוא ברא את העולם, קודם כל מה שאמרת שמים זה שפע. אוקיי, מים זה סימן כל השפע שהקדוש ברוך הוא משפיע על העולם. לפני שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, כתוב שהכל היה מלא מים. הכל היה מלא לפני כן תוהו ובוהו, יש שם הגדרות. וביום הראשון היה את האור, את החושך. מתי הקדוש ברוך הוא הפריד בין המים העליונים לתחתונים? זה ביום השני וביום השלישי. ביום השני הוא עשה את הרקיע, שהרקיע הפריד בין המים העליונים לתחתונים. נכון. וביום השלישי הוא עשה את הארץ והיא גם הגביל את המים התחתונים. למעשה כתוב כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, המקובלים רבים לדבר על זה שעשו צמצום. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא עשה צמצום ובתוכו נכון. יצא כל העניין הזה. איך אנחנו מתחברים אל השפע הזה שנקראים מים עליונים? ושפע שנקראים מים תחתונים. הרי למעשה המים זה שפע. זה התחלק לשניים שזה מים העליונים ומים התחתונים. מתי ואיך אנחנו מתחברים אל השפע הזה? איך? אומרים חכמי הקבלה, על פי מה שכתוב בגמרא, שגדול יום ירידת גשמים יותר מיום תחיית המתים. אתה יכול להבין את זה? מה? יום שיורד בו גשמים זה יום עצום. למה? אומרים חכמי הקבלה, מכיוון שאז אנחנו מתחברים אל המים העליונים. כאשר יורדים מים מלמעלה, כמובן זה משלים. לשפע שמוזרם באותו רגע, באותה שעה, על העולם כולו שנמצא את פן למעלה. זאת אומרת, כי תחיית המתים באיזשהו מקום זה כבר... זה בחינה של מים תחתונים. אבל, לא רק זה, אבל זה לא מים. כי בחינה של מים תחתונים, להיכנס לתוך המים התחתונים, זה שפע הרבה יותר גדול. ואני אסביר למה אני מתכוון. ירידת גשמים, אנחנו מקבלים כמה טיפות, גם אם זה מבול, אבל אנחנו מקבלים כמה טיפות מהשפע. מדודות. כן. בקריאת ים סוף, מה שקרה כאן, כל עם ישראל נכנס תוך המים התחתונים, מבחינת כתוב שנבקעו כל מעיינות תהום רבה, זה המילים שכתוב במדרש. כל התהום נבקע. הסוד של השפע של מים התחתונים, עם ישראל קיבל כאן את השפע הזה. גם כל המקורות שזורמים אל הים ומהים, גם כן, הם נפתחו. כל הנחלים זורמים אל הים, שאמר שלמה המלך. הכל נבקע לשניים. העניין הזה שעם ישראל נכנס פנימה, זה לכן גם כי אנחנו מבינים שהעניין של קריאת ים סוף, כתוב שהיו שם גילויים אלוקיים גדולים מאוד. ראתה שפחה על הים, כמו שאמרנו לפני כן. שפחה אפילו אחת בדרגה הפחותה ביותר שהייתה מבחינה רוחנית, מה שלא ראה יחזקאל במרכבה, איך זה יכול להיות, הגיעו באמת להבנה הזו, לדרגה הזו של המים התחתונים. זאת אומרת, יכול להיות שגם בעניין של תחיית המתים זה לקחת גוף שכבר היה קיים ולהקים אותו לתחייה, זו פעולה כביכול יותר פשוטה מבחינת הבורא מאשר להוריד שפע שהוא... להוריד מים מלמעלה שהם יש מאין כאילו. יכול להיות. אבל עוד עניין שמעסיק אותי לפני שאנחנו נסיים, מרים יצא בתופים ומחולות, שירה והכל טוב ויפה. איפה פה הצניעות? תשמע, אתה שואל שאלה חזקה מאוד, כי קודם כל נכיר מה היה שם. כתוב שאחרי שמשה רבנו שר, ותיקח מרים הנביאה את התוף, ותצאנה כל אנשים אחריה בתופים ובמחולות. כן. רק שנייה, שואל נתי, איזה שאלה חזקה, אתה יודע מה זה? איפה הדוסים עם כל ההפרדות שלהם, חתונה, נשים, גברים? בונה, בתורה כתוב שמרים יצאה עם תופים, מה זה מחול? מחול הקרמי, מה זה מחול? ריקוד. נכון. אורה, טנגו, מה לך שם? בונה, כל הנשים, ואיפה? מול כל האנשים. מול כל הגברים. אז דבר ראשון, תשובה ראשונה, לא כתוב שזה היה מול כל הגברים. כתוב הגברים לבד והנשים לבד, רקדו ושרו. מי אמר שלא הייתה מחיצה? בעזרת נשים. בטח, הייתה מחיצה. אוקיי. זה דבר ראשון. אבל גם אם לא הייתה מחיצה, בוא נבין טוב את הפנימיות של הדברים. ונדע שזה רק מבחינת תיאוריה, כי בדור שלנו זה לא שייך. מבחינת תיאורטית, מה קרה שם? כמו שאמרנו, היה שם דרגה רוחנית גבוהה שעם ישראל הגיעו אליה. כשיש דרגה רוחנית גבוהה, לדוגמה, נתן לך רק דוגמה להבין. ביום כיפור, תבוא לבן אדם, תגיד לו, תאכל חזיר. מסוגל? אין יצר הרע. יש מושגים מסוימים שפתאום כאילו בן אדם אומר, בוא'נה, בכלל אין לי בחירה בכלל. אין לי יצר הרע בכלל הדברים האלה. אין לי בכלל ניסיון פה. יש דרגה רוחנית שבן אדם מגיע אליה, וכביכול זה נקרא להמית את היצר הרע. מה כל הבעיה, נקרא לזה, שצריך הפרדה ואת כל העניין הזה של גילוי הרעיות? מה כל העניין של... היצר. כן. ברגע שאין יצר, הגיעו לדרגה רוחנית כזאת, ולכן אני אמרתי זה מבחינה תיאורטית, כי היום אתה לא יכול להגיד שאין יצר, כי אחרת אנחנו על הבבלה הולכים ומחליטים עם החתמות שאין לנו יצר ועושים מה בא לנו. אתה מבין? אז אתה לא יכול להגיד שאין לך יצר, אין כזה דבר. אבל יש דרגות רוחניות, ולכן תכף רק דוגמה. הנה, השיר של שלומי שבת. על הנשמה הזאת. כל אדם, עם הדרגה שלו, אחד יגיד בונה, זה מדבר על בחורה. נכון. אבל אחד שטיפה יותר רוחני, מה יגיד? נשמה, זה מדבר על נשמה יתרה, על האור, על השבת. תבין, יש לך לפעמים, עם דרגה רוחנית יותר גבוהה, אתה מקבל את האור. לדוגמה, שיר השירים,
איך כתוב שיר השירים? אחותי, רעייתי, ואיזה נכון, מילים? נכון. שיר השירים כתוב שהוא נקרא קודש קודשים. למה? כי פה כביכול יש את המתת היצר. את שיא, כביכול נקרא לזה הטומאה, הופכים אותו לשיא הקדושה. ממש. כתוב גם כן שאז בזמנם היו לוקחים, איך היה מתבצע השידוך, וזה בכלל נושא מעניין, אני כותב על זה ספר עכשיו, איך היה מתבצע השידוך. הזדקפו לאוזניים. השידוכים אצל הדתיים, אתה יודע מה זה חבך על הזמן, נפגשים, בחור ובחורה. איך קוראים לך? דליה, אני מכירה. כאילו, לא, כבר אמרו לי. אתה יודע, בבירורים מבררים הכל לפני כן, תוכנים, אתה יודע בדיוק מה מספר נעליים, הכל ספץ לפני כן. פגישה זה כמה פגישות היכרות, וקיצור זה נושא, נדבר על זה אחר כך. חבך על הזמן, יש הולך לצאת ספר בעזרת השם על זיווג משמיים. ואני באמצע סדרה עכשיו בירושלים, אני אומר לך מטורף, איזה שאלות אנשים מעניין. הנושא הזה של זיווג, אנחנו תכף ניכנס לזה באמת על הזיווג, כי כתוב גם קשה זיווגו של אדם כקריאת ים סוף. איך היה מתבצע הזיווג אז? אתה יודע איך זה היה? היו יוצאים הגברים למחול הכרמים. כתוב שכל בנות ישראל היו יוצאות וחולות בכרמים, רוקדות בכרמים, כל בחור היה מגיע... בוחר לעצמו. בוחר לעצמו! תגיד לי, ככה מתבצע השידוך עוד בזמן קדמוננו, קדושים, תיאורים, ככה זה עובד? אתה יודע מה הפירוש? לא. מתי זה היה? המחול הכרמים פעמיים בשנה. יום הכיפורים וט"ו באב. ט"ו באב, שהיום הפכו את זה לחג האהבה, אבל ט"ו באב זה היה יום קדוש מאוד מאוד מאוד. גם ילדים עשו את זה? שמחה כלאט לאט. תמחק את החיוך הזה מהפנים שלך. כשהילדים הגיעו לגיל, כן. מה הרעיון? איך באמת זה? מה הפשוט? כי זה הכל בקדושה. יום כיפורים, אתה מבין כמו שאמרנו, וט"ו באב שהיה איזה עניין גדול להרחיב מה המעלה של הקדושה של היום הזה. עוד דבר לסיום קטן למעגל הזה, כתוב שרבי יוחנן היה לוקח את הכלה, וזה דבר שאני אומר את זה בתור, שוב, תיאוריה, אף אחד לא יכול היום להבין את זה, כי זה לא שייך לדור שלנו. היה מרים את הכלה על הכתפיים ורוקד איתה. תלמידים שלו אמרו, גם לנו בא. אתה יודע מה הוא אמר להם? אם זה יהיה נדמה בעיניכם, אם היא תדמה בעיניכם כמו חתיכת עץ, כמו שזה נדמה לי, בראבו. בכבוד. אבל אין לכם מצב, כי אתם עם יצרים. אני הגעתי לדרגה, ורבי יוחנן יכל להגיד את זה, תבין? כשיש שיא הקדושה, לא שולט היצר הרע. לא שייך על היצר הרע, כאילו, ממש לא... לכן ממילא לא היה בעיה, מרים תופסת את התוף, רוקדת, טנגו. כי זה אף אחד אין לו יצר הרע, אין שום בעיה. זה היה שיא הקדושה שם. אבל שוב, זה רק על הצד שבאמת לא הייתה מחיצה. טוב, אפרופו העניין הזה של מחולות, אני, אם הייתי יכול לקום ולרקוד פה באולפן, אני הייתי עושה את זה, אבל הייתה ממש חגיגה להיות איתך, שלומי. תודה רבה. ממש ממש תודה. אבישי, תודה רבה לך, מותק, כרגיל. היה כיף. אם תצטרך אותי להופעות, אני אלווה אותך. כן, כן. ברור. תיקח אותו, אין לו פרנסה. כן. כבוד הרב, תודה רבה לך. תודה רבה. ככה לסיום, אני מזכיר לכם, קודם כל, ספרי תהילים, לא לשקוע. לא, אין תירוצים, אין תירוצים. לא, לא, לא שמעתי. לא שמעתי. עכשיו, ספר תהילים, פותחים פרק, סוף התוכנית, עם כבוד הרב זמיר כהן, קוראים כולם ביחד, מעלה מאוד גדולה. אנחנו עוברים אל השאלה שלנו, השבוע, החידה. והשאלה היא, מה הם ארבעת כלי הנגינה המוזכרים בספר תהילים? יש יותר מארבעה כלי נגינה שמוזכרים בספר. מי שיענה נכון, מזכיר לכם את הפרס הגאוני הזה, הפשוט והחכם. שבסלאם. שבסלאם, יא. עם היידיש הזה הם הרגו אותי. אני מזכיר לכם, החידה של שבוע שעבר הייתה מי מגדולי החסידות נולד בשבת. מי מגדולי החסידות, כל זרמי החסידות, אחד מהם נולד בשבת, והתשובה היא... הרבי נחמן מברסלב. וואלה, דיברת עליו. הרבי נחמן מברסלב, שהזכיר לנו שלומי בסיפור עם אומן, נולד בשבת, מעלה מאוד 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 גדולה. החידה של השבוע הייתה, מה עם ארבע... אתה מקדים את המרכבה לעגלה, חבוביק. אתה יותר מדי חכם בשביל התוכנית הזאת, אני אומר לך. זה בעיה, אנחנו פה אנשים נורא נורא פשוטים, אתה צריך להיות זהיר איתנו. רק להגיד משהו, נגד עצמך. אז כן, אז כמו שאבישי הקדים ואמר, השאלה האחידה שלנו הפעם, להיום, מה הם ארבעת כלי הנגינה המוזכרים בספר תהילים? יש יותר מארבעה כלים, אנחנו מבקשים מכם למנות ארבעה כלים שמוזכרים בספר תהילים. מי שיענה נכון, ומי שתענה נכון יזכה בדבר המקסים הזה. יש לו גם עיצוב מתוחכם וגם רעיון מתוחכם פשוט. אבי מוצרי חשמל... אני לא יודע איזה כלים, הוא מתאפק. מה מתאפק? למה? עם הכלים? הוא יודע, כן, זה עובד לו פה. אני לא יודע מה ארבע הכלים של אז, אבל... אל תגלה, אל תגלה. זה בסדר. אני יודע מה ארבע הכלים של היום.
מיקרופון, גיטרה ונתי ושמע. יפה, יפה. והלוואי עלינו שנהיה מוזכרים בכלל בקוצה קוצו קטן של יוד בספר תהילים. תרשו לי להיפרד מהאורחים שלי המתוקים והיפים והאורות האלה שיושבים פה על השולחן, מאירים לי את השולחן. כבוד הרב, תודה רבה לך. תודה רבה. אתה לא נפרד ממני, אתה לא הולך לשום מקום. שלומי, אתה... יש בך משהו, עם כל ההצלחה שלך, עם כל הפסגות האלה שאתה מגיע אליהם, יש נשאר בך משהו פשוט ויפה ויהודי אמיתי. אתה בשבילי אחת הדוגמאות למה זה ישראלי, מה זה יהודי. אמן שתזכה להצליח ולזכות את כל עם ישראל. תודה. אבישי, אתה שתגדל להצלחות גדולות ושיהיה לך לפחות אפילו חלק ממה שיש לשלומי והרבה יותר. אנחנו מזכירים לכם, אתם יכולים לשלוח לנו כל מיני קטעים מצולמים של הכנות לשבת, כל מיני הכנה של תבשילים כאלה ואחרים, הדלקת נרות של אמא, של סבתא, של דודה, של בת, אחות. תצלמו את הקטעים הכי טובים ותשלחו אלינו, אנחנו מבטיחים להשתדל לשדר את הקטעים הכי טובים. הפעם אנחנו יוצאים להדלקת נרות בנתיבות עם איילה אילוז. ברוך אתה השם אלוקינו, מלך העולם, אשר כבשנו תודה וציוונו להדליק נר של שבת. סלט מיונז עם תפוחי אדמה, חצילים, סלט מרושל, קוסקוס, דגים שהם בעיקר לכבוד ערב שבת, עוף, ציצות בשר. שבת שלום, היה לי עונג שבת להיות איתכם, פרשת בשלח, פרשה הבאה, זה פרשת יתרו, שיהיה שבת שלום לכולם, כל טוב. השבת כבר נכנסת, בואי להדליק.